מה אתה עושה, זוהר? אני מגלגל את זה. באמת? למה? אני מנסה להרים את זה. אפשר להרים את זה? זה לא ייפול לי על הרגל. בתוך המים אתה יכול להשיט את זה בלי להרים את זה, רק תשיט את זה. תדחוף את זה ובתוך המים אפשר לקחת את זה, הפנימה והחוצה. זה בול לעצמי, מוכן לחתוך אותו. ממה עשוי בול עץ? מעץ, למה קוראים לו בול עץ? אתה יודע שמישהו שהוא טמבל אומרים עליו שהוא בול עץ. מה? על מישהו שאין לו שכל אומרים עליו שהוא בול עץ. למה? כי הוא לא יודע לדבר, הוא לא יודע לעשות שום דבר, הוא רק בול עץ. אין בן אדם שאין לו שכל. יש אנשים שיש להם יותר שכל? כן, אבל יש אנשים שאין. מה זה המפלס הזה, אמא? מדהים. אני מנסה להרים בול עץ. מצליח או לא מצליח? דחפתי אותו. תראה את דוד גילי, תסתכל עליו. אמא, יש פה איזה מגבת? נשך אותי דג. לא יכול להיות, לא נושך שום דגים. מה קרה? פרק לי לבשר. התפרק לך הבשר? בוא נראה. לא קרה כלום, ממיקה. קיבלת מכה? קיבלת מכה? זה כואב. תראה מה קרה לי. תראה את זה. בסדר, לא קרה שום דבר.